שלום וברוכים הבאים לפרק השביעי של הפודקאסט, היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועה דרכנו. אני גיא אתגר, סמנכ"ל מדיניות בדרכנו, ואיתנו נמצא היום ראש המוסד לשעבר, תמיר פרדו. תמיר כיהן כראש המוסד בין השנים 2011 ל-2016. שלום תמיר, תודה שהצטרפת אלינו להקלטת הפרק. שלום גם לך. אז הנושא שלנו היום הוא כאמור קריסת הקונספציה. ביחד עם תמיר ננסה בעצם לברר מהי אותה קונספציה, מי הגה אותה, מי אימץ אותה, כיצד היא התרסקה על קרקע המציאות ואם היה ניתן לפעול אחרת. נכון ליום הקלטת הפרק, אנחנו בתוך היום ה-339 למלחמה, 101 חטופים עדיין בעזה, מניין ההרוגים הכולל עומד על 1,658, אתמול נרצחו שלושה ישראלים בפיגוע במעבר אלנבי בגבול שלנו עם ירדן, נדמה שזה מצטרף לגל פיגועים שלא ידענו כדוגמתו מאז תקופת האינתיפאדה השנייה. לפני כ-10 ימים נודע לנו לרצחם של 6 חטופים, לאחר שהמסע ומתן לשחרורם תורפד בהצבעה של הקבינט על הישארות בציר פילדלפי. הבשורות האיומות הציתו גל מחאות נרחב שנמשך עד היום, שכלל גם השבתה בחלק מהרשויות המקומיות וגם הצטרפות של ההסתדרות לחלק מההשבתה. יומיים לאחר מכן, בזמן שראש המוסד דדי ברנע נשלח לקטר להמשך המסע ומתן, ראש הממשלה יצא בנאום לאומה כדי להצדיק את ההתעקשות להישאר בציר פילדלפי, גם בסיכון מחיר חיי החטופים. אז אנחנו מבינים ששום דבר איננו סטטי, נשאר רק לתהות. אם ציר פילדלפי כה חשוב, מדוע חיכינו 8 חודשים כדי לכבוש אותו? או יותר מכך, אם הוא היווה איום כל כך חמור, איך זה שממשלת ישראל, ממשלות ישראל לא עשו דבר בקשר לזה, מאז עליית חמאס לשלטון בשנת 2006? בשביל לענות על השאלה הזו צריך ללכת קצת אחורה. ולשאול את עצמנו כמה שאלות יסוד, וזה יתחבר אחרי זה לכן קונספציה, לא קונספציה. מהו החזון של מדינת ישראל? כיצד מדינת ישראל תופסת את עצמה בעוד 15, 20, 30 שנה, פה בתוך המזרח התיכון? ברגע שיהיה חזון, יהיה ניתן לפתח אסטרטגיות, או אסטרטגיה נבחרת שתוביל אותנו בדרך למימוש אותו חזון. וברגע שנפתח את האסטרטגיה, יהיה ניתן להתחיל להתייחס לקונספציות כאלה ואחרות. אני לא מצליח להבין מה ההיגיון של לשבת היום בציר פילדלפי. ציר פילדלפי, ככל גבול בין שתי מדינות, מאפשר גם שימוש בו להברכה. הברכה מעל הקרקע, והברכה מתחת לקרקע. בשביל לנעול את הגבול בצורה הרמטית, צריך שליטה בתת קרקע, קרי לבנות דבר דומה למה שבנוי היום במרחב שבין עזה לבין מדינת ישראל, על מרבית הגבול. וראוי לשבת ולשלוט במעברי גבול. השליטה על הדרך, על הציר, שנקרא ציר פילדלפי מעל הקרקע, לא נותן שום ערך מוסף. להפך, היא יכולה רק להפוך למלכודת מוות לחיילי צהל, ואת התמונות הנוראות מהתקופה שהיינו שם, שהיינו את החיילים על 4, אוספים חלקי גופות של חבריהם, כדאי מאוד לא להגיע לשם. זה יכול להיות שזה באמת היה אחד השיקולים שהובילו את אריק שרון בזמנו לבצע את ההתנתקות, ולצאת מהציר הזה. אני זוכר גם מהשירות הצבאי שלי. לא רק, לא רק. צריך להבין, עזה מוקפת למעשה להוציא את אותם קילומטרים בודדים של ציר פילדלפי על ידי מדינת ישראל. מה שנותן לנו איזשהו הסבר, מניח את הדעת, שאנחנו לא השולט ברצועת עזה. ברגע שאנחנו שולטים גם בציר פילדלפי, אז רצועת עזה מוקפת מכל עבריה במדינת ישראל, שגם שולטת בים כמובן, באותו רגע האחריות שלנו על כל מה שקורה בעזה היא מוחלטת, על פי החוק הבינלאומי, אני לא בטוח שזה מה שמדינת ישראל רוצה. אז אני באמת רוצה לחזור... פה קונספציות.
כן, אני רוצה באמת לחזור אחורה בזמן להתנתקות, אותה הוביל ראש הממשלה אריק שרון, יושב ראש הליכוד בזמנו, שיש לציין גם בתמיכתו של בנימין נתניהו, שלפחות הצביע בעד 4 פעמים. מה השיקול המרכזי היה ביציאה מעזה אם כן? כי אם לדעתך אריאל שרון בכלל הייתה לו איזושהי תפיסה שאומרת, ברגע שתיפתח עלינו חזית משם או שהטרור יעלה משם, יהיה לנו איזשהו פלן בי להתמודד איתו? אני חושב, אופה, אני יכול להגיד מה אני חושב, כי לא אריק שרון לא פרס את משנתו לפניי. אבל אריק שרון החליט החלטה כפולה בהתנתקות. אחת היא התנתקות מרצועת עזה, 2, פינוי מספר התנחלויות מצפון השומרון. אני מעריך שאריאל שרון הבין שבניית התנחלויות בשטח שהוא לא שטח ריבוני של מדינת ישראל, לא משפר את מצבה הביטחוני. אני מעריך שהוא הבין שלשבת בתוך עזה, שיש בה מעל 2 מיליון תושבים, לא ישפר את הביטחון של מדינת ישראל. ואת התוצאה הזאת, אגב, אנחנו רואים גם במידה רבה היום ביהודה ושומרון. ההחלטה שלו להתנתק הייתה החלטה שלו להיפרד. לרוב ולומר, ישנה מדינת ישראל, ויש לה טריטוריה, שלפחות לגבי החלק הדרומי שלה הוא החליט, ממשלת ישראל החליטה, וכנסת ישראל החליטה, שזה יותר לא חלק ממדינת ישראל. וצריך להבין, רצועת עזה מעולם לא הייתה חלק ממדינת ישראל. אחרי מלחמת ששת הימים, השטח הזה הוא שטח כבוש. השטח הזה היה שטח בריבונות מצרית לפני כן, ואנחנו כבשנו אותו, וצריך להחליט. אפשרות אחת זה לספח אותו למדינת ישראל, ולקבל באופן מיידי עוד 2 מיליון אזרחים ישראלים, לא בטוח שזה היה משפר את הדמוגרפיה, או את המאזן היהודי לא יהודי במדינת ישראל. האפשרות השנייה זה להיפרד. להחזיק את זה כשטח כבוש לאורך שנים, שבו ישנו גם יישוב יהודי, שהוא חשוף כל הזמן להתקפות טרור, לא מוביל לשום מקום, ואין לו שום עתיד. ובכל זאת, אני רוצה בכוונה להתעכב על הנקודה הזאת, אני בטוח שהייתה איזושהי מחשבה, אם לא בראש של אריאל שרון, לפחות אצל מערכת הביטחון, שמה יהיו המקרים והתגובות שלנו, במקרה ונחווה אלימות מהכיוון של עזה. אולי אפילו אפשר לצפות את העלייה של חמאס שם. פה אנחנו נכנסים לתפיסות עולם הרבה יותר רחבות, לסכסוך הישראלי ערבי. איך מדינת ישראל רוצה לפתור את הסכסוך הזה, או לחיות עם הסכסוך הזה, לאורך הדורות הבאים. ב-1967 ישראל כבשה, או שחררה את יהודה ושומרון, וגם את רצועת עזה. היא לא טרחה לספח אותם במשך 57 שנה. היא יצרה מצב לא נורמלי, שבו מצד אחד השטח הוא שטח שהוא לא חלק ממדינת ישראל, ואף ממשלה. לפי הגדרתה שלה. לפי הגדרתה שלה, לא לפי הגדרה בינלאומית. לפי הגדרה, היא, ממשלת ישראל, אף ממשלה, ורוב, ראוי לזכור שרוב הממשלות מ-67 ועד היום הן ממשלות ימין, הן ממשלות ליכוד ושותפיו, לא הכריזו על השטח הזה כשטח ריבוני של מדינת ישראל. אבל אתה לא יכול לא להחליט לאורך הרבה מאוד זמן ולצפות שהשטח יהיה רגוע. והתהליכים, האמירות בעיני האוויליות של כיסוח דשא, במובן שהתמודדות עם טרור, היא לא מובילה לשום מקום, חוץ מלכך שרמת הטרור רק עולה ועולה ומשתפרת, ואת רמת השיפור הזה אנחנו יכולים לחזות היום גם ביהודה ושומרון, וגם ברצועת עזה. אז אם לא רוצים לפתור את הבעיה, אז אפשר לבוא ולהגיד שבין הים ובין הירדן ישנה מדינה אחת, 15 מיליון תושבים, חצי יהודים וחצי לא יהודים, אפשר כבר עכשיו להסב את השם של הכנסת למג'לס. כי זאת לא תהיה מדינה יהודית. ואם רוצים מדינה יהודית, צריך להגדיר מהם הגבולות שלה. כל מי שחי בתוך הגבולות שלה, הוא אזרח המדינה,
ויש לו את כל הזכויות האזרח וחובות האזרח, כמו ליהודים שחיים בטריטוריה, ואז בואו נחליט מה גודל המדינה, כמה לא יהודים יחיו בה, ומה יהיה האופי שלה, ומה יהיה החזון שלה. ברגע שאתה לא מחליט את זה, אז היא החלטה, והיא החלטה אולי לא לנו, אבל היא החלטה בוודאי למי שיושב שם, ואומר, אין לי זכויות, ואני רוצה להילחם עליהם. ופה בדיוק יש... פה בדיוק יש מלחמה על הנרטיב. זאת אומרת, כן, מסכים איתך, כולם יכולים להסכים איתך שאנחנו רואים שהטרור רק בסוף עולה והופך להיות איום גדול, הולך וגדל על מדינת ישראל. פשוט הוויכוח הוא על למה זה קורה. אז מצד ימין יגידו, הנה, אמרנו לכם, זה בגלל האסטרטגיה של אוסלו, של ויתורים על שטח ונתנו לטרור וכן הלאה. מצד שני, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, להפך, עצם זה שאנחנו מתחזקים את הסכסוך או לא פותרים אותו, וממשיכים את המצב הזה של אי הכרעה, הוא זה שמלבה בעצם את החיכוך ואת ההתנגדות. אז אם אנחנו נתחבר לעניין הזה של הקונספציה, בשנת 2007, אחרי שבעצם חמאס השתלט באופן סופי על רצועת עזה, בהפיכה אלימה, ובעצם העיף לשם את כל אנשי מנגנון הפתח, אין ספק שמאז הטרור שיצא לכיוון מדינת ישראל, הלך וגבר, כמובן שהשיא שלו הגיע בשביעי באוקטובר, אבל אם נחזור לפני כן בזמן, במערכת הבחירות של 2009, נתניהו הזכר בקמפיין שלו למוטט את שלטון חמאס, אך בפועל נמנע מלעשות זאת. זה לא אוסלו, זה יוני 67, שם מתחיל הסיפור, שם מתחילה יהיה החלטה. אין שום בעיה לקבל החלטה שבין הים לבין הירדן ישנה מדינה אחת. באותו רגע אין אוסלו ואין נעליים, סליחה על הביטוי, אבל ישנה מדינה אחת דו-לאומית. אם זה המדינה שאנחנו היהודים רוצים לחיות בה, קדימה. זאת בעצם המדינה שסמוטריץ' ובן גביר רוצים להיות. נכון. אבל צריך לקחת בחשבון דבר אחד, שבתוך טריטוריה של מדינה, אין אזרחים סוג א' וסוג ב'. נכון. מי שנולד במדינה, בשטח של מדינת ישראל, יש לו את כל הזכויות, ואת כל החובות, ואת כל החירויות, במידה שווה. אם אנחנו מחליטים על זה, באותו רגע אנחנו לא... מדינה יהודית יותר. האם בזה בחרנו? אני חושב שלא. אבל לא בחרנו בשום דבר אחר. ופה מתחיל האסון. האסון הזה שנמשך ונמשך ונמשך ונמשך, והופך אותנו למשהו שאני לא בטוח שמוצא חן בעיני רוב מוחלט של אזרחי מדינת ישראל. עכשיו, מפה מתחיל הסיפור. אבל אם מחליטים לייצר פה ישות של מדינה יהודית, דמוקרטית, שבה יש מיעוט קטן של לא יהודים, ושאר השטח הוא ישות אחרת, שהיא צריכה להקבוע מה גורלה, אבל תוך כך של ישראל יש ביטחון מלא, זה אירוע אחר. ואז צריך לראות איך, אם זאת, אם זה החזון של המדינה היהודית, ונכון, ואנחנו חיים בתוך מזרח תיכון, צריך לראות איך אנחנו בונים את האסטרטגיה הזאת, בצורה כזו שמאפשרת לנו לממש את החזון שלנו בבוא העת. אני לא טוען לרגע אחד שיש לנו כנראה פרטנר בצד השני, לאיזשהו הסכם, אבל זה לא סותר את העובדה שאנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים. אבל אם אנחנו רוצים מדינה שבה ישנו רוב יהודי מוחלט, זאת מדינת ישראל. יכול להיות שאנחנו צריך להחזיק שטחים בכיבוש לפרק זמן מאוד מאוד ארוך, עד שהאוכלוסייה שגרה באותו שטח כבוש וחיה באותו שטח כבוש, תגיע למסקנה שכדאי לחיות בשלום עם מי שנמצא בצד השני, ובאותו רגע שהיא תחליט זאת, היא תוכל לקבוע לעצמה איזה סוג של ישות היא רוצה להיות. מדינה, פדרציה עם כזאת, קונפדרציה כזאת, מדינה עצמאית, זה לא מעניין אותי כי זה לא אנחנו, זה הם. זה יוכל להתממש, רק אם לנו יהיה ביטחון. אבל כרגע, את זה אנחנו לא החלטנו. אנחנו מחליטים לנסות לאחוז את המקל בשני הקצוות, וזה מוביל רק למקום אחד לגיהנום. אני רוצה בכל זאת אולי לחדד איזושהי נקודה.
אתה בעצם מציע פה קריאת כיוון. אתה אומר מה מדינת, מה מדינת ישראל הייתה צריכה לעשות כדי להבטיח את ביטחונה וגם את הזהות. היא צריכה להחליט. נכון, אבל אני רוצה בכל זאת לנסות להיכנס לתוך הראש של הנרטיב ששולט כרגע בצד הימני של המפה הפוליטית. קרו תהליכים בכל זאת. מהו הנרטיב הזה? קרו בכל זאת תהליכים שנת 67. כן? לא, מה הנרטיב אני רוצה, של הימין? אז יפה, אני רוצה להגיד כזה דבר. קרו דברים מאז שנת 67, כן? אני רוצה להגיד שאפילו ממשלות ישראל, אני חושב שהמציאות הפכה על פניהם, והם הבינו שזה לא משהו שאפשר להתעלם ממנו. לאחר האינתיפאדה הראשונה, אפשר להגיד, האינתיפאדה הראשונה האיצה את תהליכי הסכם אוסלו. כי הסכם אוסלו בעצם פעם ראשונה, מדינת ישראל אמרה שהיא רואה במובן הנורמטיבי, את הפתרון של שתי המדינות כפתרון המועדף. רבין לא הסכים לזה למחר בבוקר, זה לא משהו שהוא היה סופי, זה היה הסדר ביניים, אבל הקריאת כיוון הייתה, אנחנו רואים את הדבר הזה בתור שתי ישויות נפרדות. זאת אומרת, אנחנו לא שואפים לספר, זה הדבר אחד שקרה. ישראל לא החליטה את זה, וכל מה שהיא עשתה לאורך כל השנים, מאז 67, היא עשתה כל מיני צעדים, שהם צעדים חלקיים, שלא מובילים לכלום. כי גם הסכם אוסלו, בהנחה שהוא היה הסכם חכם לצורך העניין הזה, היה צריך להמשיך אותו, היה צריך להביא אותו לנקודת הקצה בצורה רציונלית, אבל ישראל לא עשתה גם את זה, היא גם אותו עצרה בדרך. עכשיו, ישראל לא החליטה מעולם מה היא רוצה. אנחנו לא צריכים לעזוב את הפלסטינאים בצד, הם יחליטו עבור עצמם כאשר הם יהיו רגועים ויהיו לא בלתי חמושים ויהיו יפעלו בצורה נורמטיבית, הם יחליטו עבור עצמם מה הם רוצים להיות. ישראל צריכה להחליט היום מה היא רוצה להיות. כל מי לא תחליט את זה, האירועים שאנחנו רואים בשנים האחרונות, רק ילכו ויעצימו, ולצערי רב הם ישרתו את הקואליציה שמובילה איראן. אנחנו לגמרי יכולים להסכים על העניין הזה. אני רק רוצה פשוט להסביר אולי גם למאזינים, מה הייתה בעצם אותה תפיסה שזה היה נדמה שהוכיחה את עצמה למשך תקופה לא בלתי מבוטלת. היא לא הוכיחה את עצמה. תקופה בלתי מבוטלת, היה נדמה, כי, שוב, אני לא מצדד ומסכים איתה, אני רק מציג את התזה של הצד השני, שאמרו, אוקיי, אז יש פה בעצם הנהגה פלסטינית מסוכסכת, טוב לנו שההנהגה מפוצלת, וכל עוד היא מפוצלת, אנחנו יכולים לקנות שקט בכסף. זה אסון. זה אסון. הרציונל של מי שלא רוצה שום פתרון הוא רציונל של שלוש מדינות לשני עמים. מה שביבי הוביל אליו הוא תפיסה שהיא תפיסה שלעולם לא יהיה פתרון. כיוון שביהודה ושומרון ישנו רשות פלסטינית, בעזה ישנו החמאס, באותו רגע אפשר לעשות מסע ומתן עם אף אחד. כי המונח שתי מדינות כבר לא קיים באותו רגע. כי מדינת ישראל אסור לה לעולם להגיע למצב שהיא עובדת, למשל, מגיעה להסכם שלום עם הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון, ועם החמאס המוצאים באימות. באותו רגע שום דבר לא יחזיק מעמד. ברגע שיש פה פיצול, למעשה בין שני גופים שהם גם עוינים אחד את השני ולא מדברים אחד עם השני ולא מסוגלים להציג חזית אחת במסע ומתן, באותו רגע מדינת ישראל לנצח, לנצח תהיה במצב של מלחמה עם הגופים האלה. לנצח, זה לא יכול לעבוד אחרת. וזו הייתה התזה, הרצון של ראש ממשלת ישראל ושל ממשלת ישראל במשך העשורים האחרונים, כל עוד ביבי יושב בשלטון, זה לא להגיע לשום פתרון. נכון. ולא רק שלא להגיע לשום פתרון, להביא אסון. כי כאשר לא מביאים לפתרון, מגיעים למה שקרה בעזה. ומה שקורה אחר ביהודה ושומרון. לא צריך להתבלבל. גם שם אנחנו לא נמצאים על מי מנוחות. מי שמסתכל כרגע, והתקשורת הישראלית, לא מבליטה את זה מספיק, אבל ממשלת ישראל כממשלה, אגב, תופסת את יהודה ושומרון כשטח ריבוני של מדינת ישראל, תופסת אותו, לא הכריזה על זה, אבל תופסת אותו. ומה קורה היום ביהודה ושומרון? מדינת ישראל מפעילה חיל אוויר. היא מפעילה לוחמה ברמה הגבוהה ביותר האפשרית, שריון וחיל אוויר. זה משול כאילו
בריטניה הגדולה מפעילה את חיל האוויר שלה על מלחמה באוקספורד או בליברפול. זה לא הגיוני. אם זאת מדינת ישראל, מה זאת המלחמה בתוך המדינה שהיא מלחמה מלאה? מאז השביעי לאוקטובר אנחנו רואים התפתחות של סוג עימות ביהודה ושומרון שלא היה מעולם. מעולם. מעולם, בטח לא ברמה הזאת של הפעלת כוחות אוויר ופשיטות מוסקות. אבל זה לא יכול להיות שזה מדינת ישראל. אני לא רואה אותם עושים את זה בפתח, את צהל עושה את זה בפתח תקווה מחר בבוקר, אני מקווה. תראה, יש שיגידו שבעצם יש איזשהו עניין מצד גורמים פוליטיים מסוימים, או מצד קבוצות פוליטיות מסוימות, להציס את השטח. אנחנו מבינים, אנחנו יודעים שיש גורמים בתוך הממשלה שמונעים מחזון של מה שנקרא ארץ ישראל השלמה, שואפים לחזור להתיישב בעזה, שואפים להרחיב את ההתנחלויות בגדה המערבית, אבל הדבר שמטריד יותר בתוך הסיפור הזה, אוקיי, בוא נגיד שזו התפיסה שלהם ויכולים לרצות באיזושהי אידיאולוגיה שהם בוחרים לתמוך בה, אבל הדבר היותר מטריד הוא שבעצם הדבר הזה יש להם כוח עצום בתוך הממשלה, וזה ברור שהם משפיעים על הניווט של המדיניות של הממשלה, והדבר הזה קצת מרגיש שהוא נעשה תוך כדי הסתרה. זאת אומרת, הם מובילים למקום מסוים מבלי להגיד שהם רוצים להוביל. אני חייב להגיד דבר אחד לזכותם, גם של בן ביב גם של סמוטריץ', הם לא עושים שום דבר בהסתרה. להם יש חזון, והחזון שלהם זה מדינה יהודית בין הים לבין הירדן. מה שהם לא נותנים תשובה, זה לשבעה מיליון עם ערביי ישראל, איזה זכויות יהיו להם. וברגע שהם קובעים שלא יהיו להם זכויות אזרח שוות ליהודים, באותו רגע הם מנציחים סכסוך דמים נוראי, לצורך העניין הזה, ללא סוף. עכשיו, הם אומרים את זה בצורה הכי גלויה והכי ברורה. הם אומרים שהם שואפים לשם, אבל מה שאני רוצה להגיד, ההסתרה הזאת נעשית, הכוונה היא שבעצם לא נעשה שום דיון רציני, בטח שלא החלטה סטטוטורית שנעשתה באופן רשמי, שזה הכיוון שמדינת ישראל רוצה ללכת אליו. סליחה, מי שהיה צריך לעלות את הדיון ולא מעלה אותו, זה מפלגות האופוזיציה. מבחינתי, כאזרח מדינת ישראל, ממשלת ישראל של היום, ואני שומע גם גורמים בתוך הליכוד, רוצה מדינה אחת מהים עד הירדן. והמשמעות של המדינה הזאת יכולה להיות אחת משתיים. או שתהיה מדינת כל אזרחיה, ובאותו רגע כבר לא תהיה מדינה יהודית, או שתהיה מדינה יהודית שבהם למי שלא יהודי לא יהיה את אותם זכויות, ולפיכך אנחנו נחיה פה במצב של מרחץ דמים שרק ילך ויעלה ככל שהזמן חולף, ללא קשר לכך שהקהילה הבינלאומית לא תקבל לעולם במאה ה-21 מצב שיש אזרחים סוג א' וסוג ב' באותה טריטוריה. אנחנו חיים על העדים של ההסכמות ושל ההמתנות של העבר, שההתחשבות במדינת ישראל כמדינה שקמה מגחלי השואה והסכימו עם הרבה מאוד דברים, הדברים האלה נגמרים, ישראל נשפטת כמדינה ככל המדינות בעולם, והיא צריכה להחליט איזה סוג מדינה היא רוצה. עכשיו, אם הימין רוצה את הדבר הזה, שיגיד זה בכל רם, שיגיד שלשם הוא הולך. משכנע את הציבור. משכנע את הציבור. אבל מה שאותי מטריד זה לא הימין, כי הימין אומר את זה כבר. דבר הימין, סמוטריץ' ובן גביר אומרים את זה, וסמוטריץ' ובן גביר, וחלק מהליכוד אומר את זה. וראש הממשלה מבחינתי אומר את זה. לא אומר את זה בפיו, הוא אומר את זה, הוא אומר את זה כי הם שחקנים באותה קבוצה, באותה נבחרת. עכשיו, מי שלא אומר מה הוא רוצה, זה כל מי שנמצא בצד השני של המפה. נכון. שהוא מפחד ומחשש להתמודד עם השאלות ולהביא אותם להכרעה בפני הציבור, יושב ושותק. במובן הזה הוא בדיוק כמוהם. אני רוצה בכל זאת לעשות קצת זום אאוט מהעניין הפלסטיני ולקשר אותו לכל מה שקורה סביבנו בזירה האזורית, מה שנקרא.
אנחנו רואים בכל סקרי דאטה קהל שערכנו, אנחנו רואים תמיכה גורפת לעסקת חטופים, שהמחיר שלה, מה שנקרא יציאה מציר פילדלפי, אבל מלבד זאת אנחנו רואים שרוב הציבור בישראל מאמין בקידום יוזמה לברית ביטחון אזורית, עם מדינות ערביות מתונות ובראשן סעודיה, והוא תופס אותם כמשהו שיחזק את הביטחון הישראלי ויסייע בבלימת הציר האיראני. זה סקר שערכנו אותו באמצעות הפאנל רק בשבוע שעבר, ואנחנו רואים את זה באופן עקבי. זאת אומרת, תמיכה מאוד גורפת לעניין ברית הביטחון האזורי. עכשיו, ברור שכדי להתקדם לעבר היוזמה הזאת, אנחנו חייבים להכריע בשאלה, גם של עסקת החטופים, אבל גם בשאלת עתידה של רצועת עזה, ואיפה המקום שלנו בתוכה. אבל למרות זאת, למרות שמערכת הביטחון ממליצה, ולמרות שרוב הציבור הישראלי רוצה, ממשלת ישראל מסרבת לפעול בכיוון הזה. אז אני רוצה להתקשר בדיוק רק בסוף השבוע, ראש השב"כ לשעבר, נדב ארגמן, בראיון שלו לערוץ 12, אמר, מה שמוביל את נתניהו, זו איננה טובתה של מדינת ישראל, אלא טובתה של הקואליציה. אתה יכול להסכים איתו לגבי זה? תראה, בוא נתחיל. שמת פה שמונה דברים בתוך סל אחד. קודם כל, עסקת החטופים. יעד האסטרטגי של סינואר, בשביעי לאוקטובר, היה לו כמה נושאים שבהם הוא רצה, אותם רצה להשיג. נושא ראשון, זה להשפיל את מדינת ישראל. להראות שהמדינה הכי חזקה במזרח התיכון, גם היא ניתן לכבוש לפחות חלק מהשטח שלה, לפרק זמן קצר, ולהראות שהוא מסוגל להתמודד עם צה"ל, את זה הוא הצליח בצורה פנטסטית, לצערי הרב. הפתיע אותנו, עשה מהלך הונאה מבריק מבחינתו, והיום ונורא מבחינתנו, וכבש את הנגב המערבי, לפרק זמן של מעל 24 שעות, לפחות לגבי חלקים מסוימים שלו. הדבר השני, המשימה השנייה שלו הייתה לשחרר מחבלים שנמצאים בכלא הישראלי. ואת זה הוא רצה לעשות, על ידי כך שהוא יחטוף אזרחים, חיילים ישראלים. גם פה לצערי הרב הוא הצליח לדעתי במספרים שהוא לא דמיין לעצמו. ואנחנו מצאנו אותנו בשמיני לאוקטובר עם 250 חטופים, חלקם רובם חיים, חלקם לא, חלקם חללים, ועם דילמה מה עושים. מדינת ישראל אז, באותו רגע, הייתה צריכה לשחרר את החטופים, לבצע מהלך שעדיין אנחנו לא נכנסנו לתוך הרצועה, וגם לא הפצצנו אותה בכמות ברמה משוגעת, כיוון שהיינו למחרת האירוע, לשאול את אדון סינואר, בוא נחזור למצב שכל החטופים בבית. כי ברור לכל אחד ש-250 חטופים לא יהיה ניתן לשחרר במבצעים צבאיים. ברור לחלוטין. וממשלת ישראל החליטה שזה לא מעניין אותה באותו שלב. מי שראה ימים לאחר השביעי באוקטובר את יעדי המלחמה של מדינת ישראל, שחרור חטופים לא הופיע באף סעיף שלה. רק לאחר שהיה לחץ במשפחות החטופים, זה הוכנס בצורה כזאת, שכל מי שהבין קצת, היה לו ברור, שאם המיקום של היעד הזה, כיעד בתוך מטרות מלחמה, החטופים לא ישוחררו. הנגלה הראשונה ששחרור החטופים לא בא כתוצאה מלחץ צבאי, רק בתחילת הדרך. היא נבעה מהרצון של סינואר להיפטר מאנשים שמבחינתו היה קשה מאוד להחזיק אותם, ילדים וזקנים, והציבור והעולם התקשה לקבל את זה. וזה לא נוח ומתאים. ולפיכך הייתה העסקה. והעסקה הזאת, להיזכר מתי הייתה, אתה זוכר באיזה חודש הייתה? ממש בערך פחות מחודשיים אחרי תחילת... 50 יום. אנחנו נמצאים היום אוטוטו 360 יום. נכון.
כל המהלכים שהצגנו אותם כלחצים כאלה ואחרים, סיפרנו את זה לעצמנו. עכשיו, שמנהלים מסע ומתן, שמנהלים שיח עם ארגון טרור לשחרור בני ערובה, זה לא מסע ומתן. זה מתן ומתן. כי הוא ארגון, ארגון רצח, ארגון פשיעה ברמה הגבוהה ביותר, רוצחים, אנסים, כל המילים הכי נורות שאתה יכול לשים, זה החמאס. איתו אתה לא יודע למסע ומתן, הוא מחזיק את בני ערובה בידיים שלו. דמיין לעצמך את זה שלך קורה אירוע כזה, המשפחה וחוטפים לך את הילדים ובקשים תמורת כופר לשחרר אותם. אין מסע ומתן. אתה יכול להחליט או לקבל אותם בתוך סקיות. או לא לקבל. כי לא לקבל אותם בתוך סקיות אחרי שהרגו אותם, רצחו אותם, או לשלם את הכופר ולשחרר אותם. תמחר. אם אתה משלם את הכופר, בשפה הקלאסית נכנעת להם. אבל האם נכנעת להם? קיבלת את הילדים שלך חזרה. זאת לא קנייה. אבל מי שרוצה לשחק משחקים ולקרוא לזה מסע ומתן, בהשוואה למסע ומתן עסקי, שיש שתן וכך, מבצע הונאה. הונאה לציבור הישראלי, הונאה על משפחות החטופים. והונאה גם על המתווכות, שמנסות לראות איך מחברים שיח עם ארגון טרור. עם ארגון טרור, בסוף, אני צריך לשלם את המחיר ולשחרר את הילדים, את הנשים, את החיילות, את החולים, את המבוגרים, ואת כולם. חיים וחללים. זה רק תשלום. ואם הייתי מבין את זה מהרגע הראשון, ואם הייתי מסביר את זה ככה לציבור הישראלי, בין אם הוא ימין ובין אם הוא שמאל, הוא היה מבין את זה מיד. אבל מי שמציג את זה כל הזמן כמסע ומתן, כאילו בצד השני יש בני אדם רציונליים, יש בני אדם בכלל. אבל זה עם חיות. חיות אין מסע ומתן. אני צריך לשחרר כרגע את החטופים מהמלטרות של אותו צורר שלקח אותם, כיוון שאני לא יודע לראות בו, כי אני לא יודע איפה הוא נמצא כרגע, והוא מחזיק אותם גם לידו ככל הנראה. אני צריך לשים לו את המזון המתאים על מנה שהוא ישחרר אותם, ובכל זאת אנחנו צריכים לקבוע לעצמנו איזשהו גבול עליון. בוא נגיד, אם שמים על הכף את שני הדברים, שני השיקולים המרכזיים, ככה איתנו, זה הסיכון של חיי החטופים, נכון, כרגע האמיתיים שהחיים שלהם בסכנה, לעומת סכנה לחייהם של, אנחנו לא יודעים כמה אזרחים ישראלים, אם ארגון הטרור הזה ימשיך לפעול וימשיך להוות איום עלינו. זה סיסמאות. בעיניי, המדינה לא עמדה ביעד מספר אחד שלה, בחוזה הבסיסי שלה, זה שמירת ביטחונם של אזרחיה. ואם היא תחליט שיש משהו שהוא יותר חשוב מזה, אז היא שוגעת שגיאה נוראי. כי אני לא בטוח שיהיה מישהו שיהיה מוכן לגור ליד הגבול, באיזשהו מקום, שמדינה עוינת, כאשר הוא יודע שהם יחטפו לו את הילדים, הוא לא ישחרר אותה, כי האינטרס של המדינה הוא לא להשלים עם חטיפה. זאת אומרת, זה יפגע בחוזה הכי בסיסי של המדינה עם האזרחים שלה. עקרונות המוסר והערכים של המדינה גדולים יותר מהעובדה שנשחרר כמה אלפי מחבלים, כן, חלקם יחזרו להיות מחבלים, כדאי שבפעם הבאה נשמור יותר טוב על האזרחים שלנו. בדיוק. ובכל זאת אני רוצה לנסות שוב לחבר את העניין של העסקה וגם את העתיד של רצועת עזה לסיפור האזורי הרחב יותר. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהמערכה פה היא לא מערכה מול חמאס, זאת מערכה סביב, אפשר להגיד, מול הציר האיראני שמפעיל את כל השלוחים שלו, את השלוחים שלו שזה חיזבאללה בצפון, החוטים בתימן, המיליציות בעיראק, ממש טבעת אש שהולכת ומתהדקת סביבנו. עכשיו, אנחנו מבינים גם, אנחנו מתייעצים עם אנשים גורמי ביטחון כאלה ואחרים, שבשביל להדוף את הציר האיראני צריך לגבש איזושהי קואליציה, קואליציה אזורית שכמובן תתמך על ידי ארצות הברית, והמפתח הוא בעצם
ישראל של השישי באוקטובר, או החמישי באוקטובר, נחשבה ובצדק למעצמה מספר אחת במזרח התיכון. ברמה כלכלית, ברמה בריאותית, ברמה חינוכית, וברמה ביטחונית. המדינות המתונות שחררו לפתחנו, מתוך הבנה שבמאזן הכוחות במזרח התיכון, ישנה איראן, שבונה את ציר הרשע, שיש לה מיליציות בעיראק, יש לה השפעה וגם פריסה של כוחות בסוריה, יש לה את החיזבאללה, יש לה את החוטים, יש לה את עזה, מה שהיא תומכת, למרות שזה סונים, היא תומכת בחמאס, בחמאס בהגדה, וידה הארוכה עוטפת אותנו מסביב. והיה ברור לחלוטין, לכל מי שעיניו בראשו, שנוצרה פה לישראל הזדמנות נדירה. להיות באיזשהו מערך הסכמי עם המדינות המתונות במזרח התיכון. אגב, ממרוקו במערב, ועד מדינות המפרץ במזרח. עם מצרים ועם ירדן ועם כולם. כאשר ניתן פה לבנות איזשהו לא רק שינוי במאזן הכוחות, ניתן לנו מזרח תיכון שיהיה טוב לכל התושבים שלו, שאנחנו נוכל לתת מהיכולות שלנו, ליהנות מהיכולות שלהם, ולהיות פה משהו חדש. את הדבר הזה, את היד הזאת, הושיטו לנו כבר בדיוק 10 שנים. מאז צוק איתן, מדינות ערב השונות מושיטות לנו את היד. והם שמות תנאי אחד, אומרות, רבותיי, תזוזו קדימה בסוגיה הפלסטינית. תחליטו מה שאתם רוצים, אבל תזוזו. וישראל חלף עשור, וישראל לא החליטה כלום. ואז הגיע 7 באוקטובר. והשביעי באוקטובר הראה שאנחנו יודעים לחטוף מכות. בעיניי, אגב, ישראל נשארה חזקה, כפי שהייתה. היא לא הולך לשם. היא חפה מעלומה בגלל שלא הייתה מוכנה. אבל היא שהזניחה חלק גדול מהדברים שאסור למדינה להזניח. אבל היא לא יותר חלשה. בהזדמנות הזאת נמצאת לפתחה. עכשיו, אם ישראל רוצה להישאר לבד, לבד לבד, ולאבד גם את כל מה שהיא השיגה בחמישים שנה האחרונות, שזה גם הסכמי שלום ונורמליזציה, שתמשיך בדרך הזאת. זה יהיה הניצחון האיראני הכי גדול. במקום לייצר את המאזן, ובדרך כלל להחליש את איראן, על ידי כך שאנחנו נהיה חלק מאותו גוש שמתנגד לאימפריאליזם האיראני, אנחנו דוחים את זה. ושאנחנו דוחים את זה, כי אנחנו היינו המסמר, אנחנו היינו הכוח החזק בתוך קואליציה כזאת, כוח המוביל, אפשר להגיד. הכוח המוביל, אם נשם במרחב, אם נשם את ארצות הברית בצד, אם אנחנו מחליטים לא להיות שם, מישהו אחר יכול להיכנס לשם. זאת אומרת, זו סכנה ביטחונית. ואז אנחנו יכולים לאבד גם את אותה הזדמנות שיש לנו, ונמצא את עצמנו במעגל איראני עוד יותר רחב, ועוד יותר עוין, ועוד יותר בעייתי. את מה שקורה היום, על ידי ממשלת ישראל, הוא תרחיש אימי מבחינת מדינת ישראל, והפרס הכי גדול בעולם שאיראן הייתה יכולה לקבל. בדיוק, אנחנו מבינים שבעצם שום דבר לא סטטי, זאת אומרת, כל עוד אנחנו לא הולכים בכיוון הזה, שזה רכיב מאוד משמעותי בביטחון מדינת ישראל. אנחנו נקבל... הדברים לא סטטיים, אנחנו רואים טורקיה קוראת לעולם המוסלמי להתאחד נגד ישראל. ממשלת ישראל תקבל את פרס ביטחון איראן. בדיוק, אנחנו רואים שכבר טורקיה קוראת לעולם המוסלמי להתאחד נגד ישראל, אנחנו רואים שהיחסים שמתערערים עם מצרים מקרבות אותה לטורקיה, אנחנו רואים שאיראן גם מגבירה את הבחישה שלה בירדן כדי לערער את המשטר בירדן ולתת לעצמה אחיזה והשפעה שם. ופה ישנו פרדוקס הגדול, שביבי היה אומר כל השנים, תראו, הבעיה הפלסטינית לא מעניינת בעצם אף אחד. כשחתמנו את הסכמי אברהם, זה היה כאילו... הבעיה הפלסטינית לא מעניינת אף אחד, והנה אפשר לעשות שלום גם בלי הבעיה הפלסטינית. זו הייתה התזה, נכון. אבל הבעיה הפלסטינית היא לא בעיה
לא של קווית, ולא של אבו דאבי, ולא של סעודיה. היא בעיה של ישראל. והעובדה שמישהו אחר מסכים לעשות לנו הסכמים בלי שנפתור פה את הבעיה, רק מחריפה את האירוע ולא משפרת אותו. כי בשנייה שישנם פה מאומות, באותו רגע היחסים עם אותם שותפים מתעררים. ראו מה קורה עם ירדן, ראו גם מה קורה עם מצרים. כן, אנחנו לוקחים את ההסכמים האלה אולי כמובנים מאליהם, אבל אלה מרכיבים מאוד חשובים לביטחון. אז הסיפור הפלסטיני הוא לא סיפור של אבו דאבי, ולא סיפור של מצרים ולא של ירדן. הוא סיפור רק של ישראל, וישראל צריכה לפתור את הסוגיה הזאת בשביל הביטחון שלה, ובשביל כך שגם הילדים וגם הנכדים וגם הנינים יוכלו לחיות פה. טוב, אז אנחנו מתקרבים לסיום הפרק בנימה זאת. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה לפני שנחתום אותו. מהו לדעתך האיום הגדול ביותר על מדינת ישראל כרגע? הוא האיום הפנימי. הוא האיום שאנחנו לא רוצים להגיע להחלטות קרדינליות לגבי החזון והעתיד של מדינת ישראל. זה לא הלכידות כמו שזה מוצג פה, אלא מה אנחנו רוצים מעצמנו. איזה מדינה? האם אנחנו רוצים להיות מדינה יהודית, דמוקרטית? האם אנחנו רוצים מדינה שבה יהיה רוב יהודי מוחלט? או אנחנו רוצים לחיות במצב של טירוף, של טרור, שרק ירחיק אותנו מההזדמנות הנדירה שיש לנו להגיע פה לקואליציה ולהתמודד עם האיומים החיצוניים שלנו. כי האיומים החיצוניים לא נעלמים, אבל האיומים החיצוניים באי פתרון, תוך אי פתרון הבעיות הפנימיות, רק האיום הזה מוכפל, ומוכפל בשלישית וברביעית ובחמישית, עד הרגע שיהיה קשה להתמודד איתו. טוב, אז אנחנו מגיעים באמת לסוף הפרק, עד כאן הפרק השביעי בפודקאסט של היום אחרי המלחמה. תודה רבה לראש המוסד לשעבר תמיר פרדו, אני גיא אתגר מתנועה דרכנו, ניפגש בפרק הבא, ובינתיים מוזמנים לעקוב אחרינו בסושל ובפלטפורמת הפודקאסט המועדפת עליכם. להתראות.